בואו נת... נתאר את התהליכים שמשפיעים על הדאטה סנטר. אז תהליך ראשון שקורה הוא התפתחות עולם המחשוב. עדיין, כל הזמן צריך יותר ויותר מחשוב. מצד שני, מה שאנחנו רואים זה שיש קונסולידציה מבחינת השטח, כי ציוד המחשוב מאוד אה, התכווץ, ודברים כמו וירטואליזציה, ועכשיו דוקר קונטיינר, גורמים לכל המחשוב שיהיה הרבה יותר צפוף וקטן. דבר נוסף שמשפיע עלינו זה עולם הענן, שמעביר דברים מהדאטה סנטר לענן הציבורי. לפיכך, הדאטה סנטר בארגונים הולך לקטון. אנחנו רואים ארגונים שבנו דאטה סנטר והיום משתמשים רק ב-30% ממנו. זה דבר מדהים, ובאופן כללי רואים שהשטח שהארגונים משתמשים הוא כל הזמן קטן. דבר שני שהוא ברור, שמה שהולך להיות בענן הוא גדל כל הזמן, והצריכת שירותי הענן תגדל. המגמה העיקרית שאנחנו רואים היום אצל מרב הלקוחות, זה שהם רוצים יותר מרק נדלן. הלקוחות היום מחפשים בית אחד, הלקוחות היום מחפשים ערכים מוספים. הם לא רוצים רק את הארון, את הכלוב ואת החשמל, הם רוצים היום שיהיה להם הרבה. דברים מעבר לזה, ואנחנו יודעים לספק את זה, אנחנו בין הבודדים, אם לא היחידים שיודעים לספק את זה. זה מתבטא בשירותי IT, זה מתבטא בכוח אדם איכותי שיודע לטפל גם בציודים שלהם, ומוריד מהם את העול הזה, ומוריד מהם את ה-overhead, זה מתבטא בהרבה שירותי ענן, פרטיים והיברידיים, שהם היום יודעים לקחת תחת קורת גג אחת מאיתנו, זה מתבטא ב-DR. וזה מתבטא בעוד הרבה מאוד uh, אלמנטים שאנחנו יודעים לספק, זה חשבונית אחת, זה שירות אחת, זה טלפון אחד. Of uh, data center infrastructure being developing, so this network is uh, composed by what I said: uh, hyperscale cloud data center, the regional data center, but also the localized edge data centers, and uh, the businesses that realizing that uh, are computing computing in this hybrid environment, they realize how important is edge localized data center to their availability. מה שאנחנו רואים היום בעולם הדאטה סנטר זה גידול חד מאוד בנושא האחסון. אני אדבר על זה במצגת. העולם היום מייצר יותר ויותר מידע. עיר של מיליון איש מייצרת בשנת 2020, לפי כל התחזיות, 200 ג'יגה בייט מידע ליום. וזה מכפיל את עלויות האחסון, גם עם כל הסיפור שנכנסים לאחסון בפלאש וצמצום, עדיין האחסון הולך וגדל. לכן ארגונים צריכים להשקיע בהגדלת ההספקים והגדלת השטחים עבור ציוד האחסון. המגמות כיום בשוק הדאטה סנטר זה בעצם נושא של ייעול אנרגטי ושיפור הנצילות של, של הדאטה סנטר. אנחנו באלכסנדר שניידר שמנו לנו למטרה לחזק את נושא השירות, מערך השירות בנושא הדאטה סנטר. היום בחברת אלכסנדר שניידר אנחנו מובילים בעצם בתחום השירות בכל מערך הדאטה סנטר. יש לנו היום צוות מיומן ומקצועי, אני חושב, הגדול ביותר בארץ, שנותן שירות מעלה 24/7. ובעצם ראינו את החשיבות של... חשיבות לארגון, של שקט נפשי בעצם, שיש לך שירות, יש לך אבא ואימא לכל תקלה וכל בעיה בנושא של קירור, דאטה סנטר. UPSים, נושא של מערכות בקרה ושליטה. אנשי IT או מנהלי IT מפנימים שהם נדרשים לאלסטיות, הם נדרשים לאג'יליות ולכן הדאטה סנטר לא מסתיים בדאטה סנטר. הענן הפך להיות חלק מאוד מאוד חשוב ביכולת שלהם להשפיע על מנועי הצמיחה של הארגון. אנחנו ב נותנים היום שני פתרונות. עיקרים, או, יש לנו שני line of product עיקריים, הפתרון הראשי זה הדאטה סנטר שלנו, שמארח היום את השמנת של התעשייה הישראלית, אנחנו כבר 18 שנה מובילים את השוק, ובשנתיים האחרונות נכנסנו לתחום של ענן ציבורי, Enterprise Grade, שהמטרה שלו לתת לחברות האנטרפרייז, ל-small-medium enterprises, יכולות ענניות, בלי לחרוג מרגולציה, בלי לחרוג מאבטחת מידע, ושוב להשפיע על השורה התחתונה, שורת הרווח.